והעיירה? צידו האחר של המלון שאנחנו שוהים בו, המרפסת השנייה של המלון, זה מה שרואים מהצד הזה. מדהים, מדהים. די. העיירה יפהפייה. את חוזרת על אותם מילים כל הזמן. אני רוצה לתפוס את הרכבל. איפה הם? איפה הקרונות? הנה הקרונות. הנה. כן, הנה, אני מרגיש אותם עכשיו. יפה. יש פה אנטנה. מוערדת, לא משגעת. זה יופי. איזה מזג אוויר, שמיים.